פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. השבוע התקשר אליי אדם שאני לא מכיר, סיפר שקוראים לו יהודה, שהוא חרדי מלידה, שהוא מאזין מדי פעם לשיעורים שלי, ושהוא מתקשר כדי לספר לי סיפור שיעניק לי כוח. הבוקר הוא סיפר, הייתי בבית חולים לבדיקה. בחדר ההמתנה ישבו לידי בני זוג מבוגרים שעונים על כל הסימנים של לא דתיים בכלל, ובמשך כמה דקות לא הורידו ממני את העיניים שלהם. את האמת, אהרון? לא הרגשתי הכי נעים. אתה יודע, בשנה וחצי האחרונות זה לא כל כך נחמד להיות הנציג של הציבור החרדי, בטח לא באזור שבו אני מתגורר. אז מה שאלתי את עצמי? עוד פעם יתחיל כאן משהו עכשיו? מה, לא למדנו כלום? מה, יש בינינו כאלה שעוד לא מודעים לשינוי שחל בנו מאז 7 לאוקטובר? ואז זה התחיל. האישה פנתה אליי. אתה חרדי, נכון? כן, אמרתי לה, אז מה, נכון, אני בן אדם חרדי, יש עם זו איזושהי בעיה? ממש לא, אמרה האישה וחייכה, זה אפילו מצוין, אם אתה חרדי, אתה כנראה מכיר את הרב אהרון לוי. אנחנו אמנם לא דתיים בבית באופן רשמי, כי אנחנו מתגוררים בקיבוץ, אבל אצלנו בבית כל הזמן מאזינים להרצאות שלו, וחשבתי שבתור חרדי אתה בטח מכיר אותו, ואולי גם תוכל לעזור לי. הנה תראה, הטלפון שלי מלא בהרצאות שלו. תראי, אמרתי לה, אני אמנם חרדי, ואומנם גם אני לפעמים שומע את השיעורים שלו, אבל אני לא מכיר אותו מעבר לכך, אבל אם את מבקשת, בשבילך אנסה להשיג אותו. זה יהיה נפלא, אמרה לי האישה, סיפר לי יהודה. אז אם אתה מדבר איתו, תגיד לו שהייתי מאוד שמחה להזמין אותו להרצאה אצלנו בקיבוץ. אמנם לא בטוח שאצלנו כולם יאהבו את זה, בכל זאת, אבל אחרי שבת שמחת תורה הרבה דברים השתנו, גם אצלנו בקיבוץ, לכן אני מתקשר אליך, אמר לי יהודה. דבר ראשון, כדי להודות לך על השיעורים שאני מדי פעם שומע, לספר לך שמאזינים להם גם אנשים שממבט ראשון אולי לא נראה עליהם שהתכנים שלך מעניינים אותם, אבל בעיקר כדי לקיים את ההבטחה שהבטחתי לגברת. אז הנה, זה מספר הטלפון של הגברת אהרון. נראה לי שאם תתקשר אליה היא גם מאוד תשמח, ולך תדע, אולי בזכותי עוד יתקיים שיעור בקיבוץ שלה, רק שתדע שזה לא הקיבוץ הכי אוהד, כן? זה היה בבוקר. חברים, בערב בדרך להרצאה התקשרתי אליה והיא באמת שמחה. היא סיפרה שהיא קצת מתקרבת, אבל בעלה נותר כופר ועקשן, ושרק בגלל שבבית שלה השיעורים שלי מושמעים כל הזמן, לבעלה אין ברירה וגם הוא נאלץ לשמוע דברי תורה, ושבזמן האחרון היא אפילו השמישה את בית הכנסת שהוקם בידי המייסדים בקיבוץ, ומאז לא היה פעיל, ושהיא מאוד רוצה שיגיע להרצות אצלם בבית הכנסת. זה מאוד חשוב, היא הסבירה לי, כי יש אצלנו בקיבוץ קצין חשוב מאוד וגם בעל מעמד, שהפעילות שלי בבית הכנסת ממש לא התאימה לו, ולכן בשנה האחרונה, בגלל כל מה שקרה במדינה, כל נושא הדת היה רגיש מאוד אצלו, והוא אפילו התלונן בעלון של הקיבוץ נגד ניסיונות ההדתה שמתרחשים בבית הכנסת, ושהקיבוץ לא אמור לממן את הפעילות שם, ועוד כל מיני משפטים של העתק הדבק. אל אהרון, שבשבוע שעבר, לא תאמין, אפילו הוא הופיע. כן, בבית הכנסת. בהתחלה חשבתי שהוא בא למחות או לריב, אבל כשהתקרבתי, הוא לא היה נראה כמו אחד שבא למלחמות, אלא יותר כמו ילד נבוך בעיר זרה. ואז במקום להתווכח, הוא שאל אותי בתמימות, איפה יש כיפה, ואם יש משהו מיוחד שאומרים כשנכנסים לבית כנסת. מה קרה? שאלתי אותו בחיוך. אתה? בבית כנסת? הכל בסדר איתך? למה לא? שאל אותי האיש, מה, בית כנסת לא שייך לכולם? אני יהודי בדיוק כמוך, לא? בטח, אמרתי לו, בטח. בית כנסת זה של כולם, של כל היהודים, גם שלך. יפה, אמר האיש. אז בגלל זה באתי. מאוחר יותר הוא סיפר לי, אמרה לי הגברת, שבעקבות שבת שמחת תורה, יצא לו להאזין לראיון ישן שערך כתב לענייני ערבים, שבינתיים כבר הספיק לחזור בתשובה, עם רב מרצחים פלסטיני, שבמהלך הראיון להג המחבל לכתב על כך שהוא מראיין את מי שרוצה להרוג אותו רק בגלל שהוא יהודי, למרות שהוא בעצמו בכלל לא יודע מה זה יהודי, ואפילו מתכחש לזה. מבינה, אמר לה האישה, חשוב שבית הכנסת לא מצא חן בעיניו עד אותו רגע? בגלל זה באתי. אם אני יהודי, אם השכנים שלי רוצים להרוג אותי רק בגלל זה,
לפחות שידע מה זה היהודי הזה שהם כל כך שונאים אותי בגלל זה, את מבינה? אם למרות שאין לי כל קשר לזה, הם בכל זאת מגדירים אותי ככזה, לפחות תדע מה זה, ואז אולי גם לא אתבייש להיות כזה. לכן אני מבקשת שתגיע, אמרה לי הקיבוצניקים, כי האנשים כאן מתעוררים, כי הם פתאום מבינים שאם למרות שבמשך עשרות שנים הם כפרו בתורת ישראל ובעיקרי האמונה וכל כך לא הזדהו איתם, ובכל זאת, כעת הם נדרשים להילחם באלה שרוצים להרוג אותם רק בגלל שהם, כל מה שהם התרחקו ממנו. אז לפחות שידעו על מה הם נלחמים. זה קצת מצחיק, אבל זאת המציאות, אהרון. חשבת על זה? קצין שלא יודע כלום על היהדות שלו, נלחם באלו שרוצים להרוג יהודים כדי להגן על יהודים שיודעים על יהדות, אבל לא נלחמים נגד אלה שרוצים להרוג יהודים. לכן חשבתי שכדאי שתגיע. כך תיפגשו שניכם, זה שנלחם בשביל להגן על יהודים למרות שהוא לא יודע על יהדות יותר מדי, עם זה שיודע משהו על יהדות אבל לא כל כך נלחם בשבילה. וחוץ מזה, זה יעזור גם לי, אהרון. הרבה זמן אני נלחמת בשיניים כדי להחזיק את הפעילות בבית הכנסת, ועכשיו, כשיש ביקוש, אשמח מאוד שתגיע. זה יעזור לכולנו כאן בקיבוץ. יש כאן אנשים עם המון שאלות שבשונה מבעבר, הפעם הם שואלים שאלות כדי לקבל תשובות. בשמחה אמרתי לה, בעזרת השם נתאם הרצאה ובלי נדר גם מגיע, אבל עד שהגיע, אשמח שתאמרי לקצין בשמי שמישהו כבר חשב עליו לפני הרבה זמן, ושכבר כתבו עליו בפרשת השבוע. בפרשת מקץ, התורה מתארת כיצד מריצים את יוסף מבית האסורים אל ארמון פרעה, בלי שאף אחד יסביר לו במה מדובר. את מבינה? שאלתי אותה אחרי 12 שנה, שהוא יושב במאסר על פשע שלא ביצע, פתאום ככה בלי הודעה מוקדמת, גם בלי להתכונן, בלי להתארגן ובלי להכין משפטי מחץ לראיון, פתאום ברגע אחד הוא מוצא את עצמו עומד לפני פרעה. לכן, בגלל הפתאומיות הזאת ניתן להעריך שכל מה שיוסף יאמר במעמד הזה הוא הכי טבעי והכי אמיתי, לא מתוכנן ולא ערוך. תרצי לדעת מה אמר יוסף לפרעה כשהתברר לו שמנהיג העולם העתיק שראה את עצמו אלוה מתחנן אליו שיפתור לו את חלומו והוא ממתין למוצא פיו? תגידי את, מה אנחנו היינו אומרים? גם אם היינו צנועים וענוותנים, היינו אומרים, אדון פרעה, אל תגזים, אני מוכן לנסות, אבל אל תבנה על זה יותר מדי, ועוד ככה כל מיני משפטים כדי להרשים, נכון? יוסף לא נהג כך. יוסף, שהכיר היטב את התרבות המצרית, ידע טוב מאוד שעובדי אלילים שסוגדים לפרעה לא מחבבים בכלל את האמונה שלו בבורא עולם. הם הרי משתחווים למעשה ידיהם והוא לקדוש ברוך הוא, הם סוגדים לפסלים שהאמונה שלו בזה להם. בקיצור, לא צריך להיות חכם גדול כדי להבין שזה לא יהיה פוליטיקלי קורקט להבליט דווקא את האמונה שלו במהלך הפגישה, נכון? אז זהו, שזה בדיוק מה שיוסף עשה והכי טבעי שיש. אחרי שפרעה מספר לו את חלומותיו, אחרי שפרעה מתוודה בפניו שהוא שמע משר המשקים, שהוא התקווה האחרונה שלו, יוסף לא מהסס לרגע ואומר לפרעה שני דברים שיכולים לקלקל את הכל, שנאמר, ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. אתה טועה בגדול, אמר העבד העברי למלך מצרים. דבר ראשון, אני ממש לא מה שאתה חושב, ודבר שני, זה הכל תלוי בקדוש ברוך הוא שבו אני מאמין ואתה כופר. וכאן חברים עולות כמה שאלות. למה יוסף מתגרה במזל? הרי הוא מאמין בהשגחה פרטית, ואם קרה לו כזה נס, ברור שזה בהשגחה. אז אם אומרים לו שהוא המומחה, למה להגיד שלא? חוץ מזה, למה הוא מזכיר בפני פרעה את הקדוש ברוך הוא? מה, הוא לא יודע שבארץ הזאת לא אוהבים את השם? למה הוא ממלכד את פרעה? הרי כעת, גם אם הוא יענה לו את התשובה הטובה ביותר שתניח את דעתו של פרעה, הוא יסרב לקבל אותה, ולא בגלל העובדה שיוסף לעג לאלילים של המלך. והתשובה פשוטה. בעומדו לפני פרעה כדי לפתור לו את חלומותיו, יוסף זכר גם את החלומות שלו. ולכן הוא ידע שבני יעקב עתידים לרדת למצרים עם אבא שלו כדי להשתחוות לו. וכך גם תתחיל הגלות שעליה בישר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו.
לכן יוסף מקדים את האמונה שלו לתשובה, כדי ללמד את הילדים שלו איך יהודי נדרש להתנהג מול אומות העולם. בשביל אומות העולם, אומר יוסף לעם ישראל, בשביל אומות העולם אתה יהודי בין אם תרצה ובין אם לא. בכל מקרה תהיה כזה, גם אם תסתיר שאתה כזה וגם אם תתכחש לזה. בעיני הגויים תמיד תישאר כזה, אז בשביל מה להסתיר? לפחות תתגאה במי שאתה. למה? כי כשאתה מסתיר שאתה יהודי, אתה גם נשאר כזה בעיני אומות העולם, אבל הם גם בזים לך על כפיפות הקומה שלך, אבל אם תתגאה שאתה כזה, לא רק שהמצב לא יהיה גרוע יותר, להפך, הם אפילו יכבדו אותך בגלל זה. עובדה, אומר יוסף, כשעמדתי לפני פרעה, היו לי את כל הסיבות המוצדקות להסתיר את האמונה שלי, אבל למרות זאת, זה הדבר הראשון שאמרתי לו. למרות שידעתי בבירור שזה ירגיז אותו. אני יהודי, אמרתי לו. ומה קרה? הפסדתי מזה? ממש לא, להפך. רק הרווחתי, לא רק שכיבדתי את מי שאני, אלא גם גרמתי למלך מצרים להודות ולומר שרק בגלל האמונה שלי בקדוש ברוך הוא בוחר בי למשנה למלך, שנאמר, ויאמר פרעה אל עבדיו, הנמצא כזה איש אשר רוח אלוהים בו. לכן יוסף הציג בפני פרעה את אמונתו, עוד לפני שהוא פותר לו את החלומות, כדי ללמד אותנו פרק בגאווה יהודית, כדי ללמד לדורות שאומות העולם לא יאהבו אותנו בגלל שאנחנו יהודים, גם אם נתגאה בכך וגם אם נתבייש בכך, אלא שאם נתבייש ביהדות שלנו וננסה להידמות להם, הם גם ישנאו אותנו, אבל גם יבוזו לנו. ולעומת זאת, אם נתגאה באמונה שלנו, הם אמנם ימשיכו לשנוא אותנו, אבל יכבדו אותנו על האמונה שלנו. כל כך יכבדו, שלמרות השנאה של פרעה לאמונת הייחוד, הוא ייאלץ להודות בפה מלא שאין כהשם אלוהינו. הבנת, אמרתי לה קיבוצניקית, לכן אמרתי לך שתגידי לקצין שגילה את היהדות שלו, שכבר כתבו עליו בפרשת השבוע, כי בפרשת השבוע נכתב שליהודי יש שתי ברירות, או שהוא יתגאה במישהו, או שעצרת האום תזכיר לו מישהו. ועוד מילה לסיום, למרות שבמשך שנים האמנתי באופן אישי שבאוניברסיטה יש אנשים חכמים, השבוע התברר לי שממש לא. השבוע נערך שימוע בארצות הברית לראשי אוניברסיטאות נחשבות, אחרי שהושמעו בהם קריאות אנטישמיות, ובמהלך הדיון נשאלה אחת הנציגות המכובדות, האם הקריאה לרצח עם של יהודים מפרה את קוד ההתנהגות של המוסד, כך בדיוק. והיא ישיבה בלי למצמץ. תלוי בהקשר, היא אמרה. עכשיו חברים, תגידו אתם, מה יקרה אם מישהו ישאל אותי, מה דעתי על הקריאה לרצח עם אפרו-אמריקני? ואני אשיב, תלוי בהקשר. האם נשיאת האוניברסיטה היא לא תוקיע אותי? האם היא לא תכנה אותי גזען שפל? אז למה היא לא חושבת שהיא כזאת? פשוט מאוד, כי הקריאה לרצח עם תלויה בהקשר, כלומר היא תלויה בשאלה באיזה עם מדובר, ובדיוק את זה לימד אותנו יוסף. אומות העולם אף פעם לא יאהבו אותנו, זהו חוק שנועד לשמר את עם ישראל, ולכן במקום להתרפס ולהתחנן ולנסות למצוא חן, לפחות נדע מדוע אנחנו שונים. רק שאת זה, חברים, לא מלמדים באוניברסיטה. שם שונאים אותנו גם בלי להבין למה. בגלל שהם חכמים. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.